שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. ערב טוב לכולם. הנושא שלנו, מלכות השם. וצריך להבין משהו. כתוב בספר בשם חזון יוחנן, שמלכות השם שהיא תבוא בשני שלבים. קודם כל, בזמן שהסוף, סוף העולם הזה, משיח צדקנו, שהוא יבוא, שהוא ירד מהשמיים, כדי לעשות שלושה דברים. קודם כל, שהוא ישמיד את האויב, כל הגויים, שהם ירצו לעשות מלחמה נגד עם היהודי. אחרי הניצחון הזה, עם ישראל, כמובן דבר השני, עם ישראל נושע על ידי אמונה, אמונה במשיח צדקנו לפי שמו. ודבר השלישי, משיח שהוא יקים את המלכות שלו. אבל שוב, חובה לציין שמלכות השם שהיא תבוא בשני שלבים. קודם כל, מלכות השם לאלף שנה, איפה? בעולם הזה. בדיוק אותו עולם. מעיר הקודש ירושלים. הירושלים של ימינו. אבל אחרי אלף שנה, יהיה שינוי. שינוי לגמרי. משהו חדש, משהו מושלם. ומה שאנחנו רואים, גם כן על ידי יוחנן, בספר שלו, חזון יוחנן, שתהיה מציאות חדשה לגמרי. חדשה וגם שונה. ואנחנו קוראים למלכות הזאת, ירושלים החדשה, לעולם ועד. היום בלימודים שלנו, אנחנו רוצים להתרכז במלכות השם בשלב הראשון, לאלף שנה, מעיר הקודש ירושלים. לכן אני מזמין אתכם שאתם תפתחו את הספרים שלכם למקום שלנו. אנחנו נמצאים בתוך הסדרה שלנו מנבואתו של מיכה, ועכשיו אנחנו מוכנים לפרק דלת, פרק מאוד מיוחד. וכאן בפרק הזה נמצא מושג בשם אחרית הימים. וגם הפרק שלנו מאוד דומה לפרק בנבואתו של ישעיהו. אם מישהו קורא בפרק ב' בנבואתו של ישעיהו, וגם בפרק שלנו, פרק ד' בנבואתו של מיכה, אנחנו רואים אותם מילים. בדיוק אותו דבר. בואו נתחיל. פרק ד' ופסוק הראשון כתוב כאן, והיה, איך להבין את זה? יהיה. אנחנו מדברים על משהו שיקרה בעתיד לבוא. מתי? אחרי ביאת המשיח פעם שנייה. משיח שהוא יחזור מהשמיים. פעם ראשונה שהוא ירד מהשמיים, הוא עשה את העבודה הראשונה שלו, כדי שהוא פדה את עמו. מי עמו? קודם כל יהודים, לאחר מכן גויים. אבל יש להם משהו בשותף. מה זה? אמונה בו. שהם הכירו למה שהוא בא, מה שהוא עשה, ומה היא התוצאה מכך. ומה הייתה התוצאה? גאולה אישית. איך להבין את זה? סליחה. סליחה מכל החטאים והעוונות
כדי שאין מחסום בינינו להשם. לכן כאן כתוב בפסוק שלנו, והיה באחרית הימים. אנחנו מדברים על המציאות, מציאות חדשה, אחרי ביאת המשיח, וגם אחרי שהוא הקים את המלכות שלו מעיר הקודש ירושלים. מה יהיה? וזה בדיוק מה שאנחנו לומדים עכשיו. והיה באחרית הימים יהיה הר בית השם נכון. צריך להבין משהו? המילה הר. אם אנחנו רואים את המילה הזאת בנבואות, הר, אנחנו מדברים על ממשלה. וכאן הממשלה שהיא תהיה במלכות 1,000 שנה מהר הבית, מעיר הקודש ירושלים, משיח צדקנו שהוא ימלוך מהמקום הזה. זאת היא הכוונה כאן בפרק שלנו. כתוב, והיה באחרית הימים, יהיה הר בית השם נכון. הכל תקין, הכל מושלם, מתחת לסמכות של משיח צדקנו. אבל צריך להבין משהו. הוא בשלטון. אבל עדיין בזמן הזה, מישהו חס ושלום, הוא יכול לעשות חטא, אבל משפט צדק. עונש, או יש בזמן הזה האפשרות לחזור בתשובה ולהקריב קורבן. והקורבן הזה, הוא יעשה כך להקריב את הקורבן הזה. במה? בזיכרון, בזיכרונו של משיח, מה שהוא עשה בעבודה הראשונה, כאשר שהוא מסר את נפשו. ואנחנו יודעים משהו? משיח, ורב שהוא לימד את זה לנו, שהוא מת על העץ כדי להיות את קורבן הפסח שלנו. כדי שיש לנו את הגאולה האישית, כמו שאנחנו למדנו, סליחה, הפדות, כדי שעכשיו יש לנו יחסים טובים עם השם על ידי העבודה שלו. עכשיו אנחנו מדברים על זמן אחרית הימים, מלכות 1,000 שנה, שמשיח שהוא מולך בעיר הקודש ירושלים, והכל נכון, הכל בדיוק כמו השם רצה. כתוב בהמשך, בראש הר הבית, הממשלה הזאת, בעיר הקודש ירושלים, כתוב, בראש ההרים. כמובן, בזמן הזה, יהיו עוד מדינות. אבל משיח על הכל, הממשלה שלו על כל איש ואישה, כל עם וגוי, כל מדינה, משיח באמת בשלטון על הכל. זה מה שמיכה שרוצה ללמד אותנו. בזמן הזה לא רק שהר הבית, ההר הכי גבוה, זאת אומרת בשלטון, גם כתוב כדי להדגיש את זה, כתוב באותו מקום, ונישא הוא, זה הר הבית, מגבעות, ונהרו עליו עמים. עכשיו, עיר הקודש ירושלים, וגם בזמן הזה, אחרית הימים, מלכות 1,000 שנה, גם יהיה בית המקדש שם במקום הזה. ואנשים, לא רק העם היהודי, גם גויים, כמו שכתוב כאן, מאוד חשוב שאנחנו נשים לב ללשון פה, כתוב, ונהרו, כמו המילה נהר. והנהר זורם. אבל כאן לומדים אנשים, כתוב כאן, ונהרו עליו לעיר הקודש ירושלים, הר הבית, עמים. עמים, אנחנו מדברים על כל האנושות,
שעדיין בחיים. ואם מישהו, ולומדים את זה מנבואתו של זכריה, כתוב בפרק אחרון על אותו זמן, אותה תקופה, לומדים שאם יש עם, איש, לא משנה, אם אנחנו מדברים על איש אחד או עם, מדינה, חצי, אם מישהו לא יעלה לעיר הקודש ירושלים כדי לעבוד את השם, במיוחד לפי ההקשר שם בנבואתו של זכריה, לומדים את זה בקשר לסוכות. וסוכות כמובן יש דגש בחג הזה, חג הסוכות, על הגויים. אבל פה לומדים כל עם, כל מדינה, כל האנושות, בגלל רואים את הצדק במשיח צדקנו, שהם ירצו לעלות לירושלים כדי לעבוד את אלוהי ישראל. לכן לומדים בפסוק הבא, פסוק ב', והלכו גויים רבים. זה כדי לשים דגש על לא רק עם היהודי, עם ישראל, אבל גם הגויים. למה זה חשוב ומהי המשמעות לכל זה? לומדים בברית אברהם אבינו, מפרשת לך לך, רצונו של השם, לא רק לברך את עם ישראל, אבל להשתמש בעם ישראל, כדי להביא ברכה לכל משפחות האדמה. לכן כאן אנחנו מדברים על גויים, אבל תשימו לב ללשון כאן, איפה שכתוב, והלכו גויים רבים ואמרו. ועכשיו כולם אומרים משהו, כתוב לכו ונעלה אל הר השם ואל בית אלוהי יעקב. ועכשיו רואים משהו, רואים שכל האנושות שעדיין בחיים, אין ברירה אחרת, הם חייבים להתוודא שמשיח הוא בנו של אלוהים, ואלוהי יעקב, אלוהי ישראל, הוא אלוהים בלבד. זה מה שאנחנו לומדים בזמן הזה. כל האנושות שהיא חייבת להגיד, משיח הוא בנו של אלוהים, אלוהי ישראל הוא אלוהים האמתי. עכשיו כתוב בפסוק ב' בחצי השני, ובזמן הזה הוא כתוב כאן, ויורנו מדרכיו ונלכה באורחותיו. עכשיו רואים, בזמן הזה דבר השם, תורת משה, כל המצוות, טעות לחשוב כל זה אך ורק לעם ישראל, לא דבר השם וגם כל המצוות לכל האנושות. השם שהוא נתן בהתחלה לעם היהודי. אבל מדוע? כדי שהעם, עם היהודי, עם ישראל, שאנחנו נהיה עדים למי? כל הגויים. זאת הכוונה, כוונתו של הביטוי להיות אור לגויים, לתת להם את האמת על ההתנהגות הנכונה. לכן כתוב בזמן הזה, ויורנו מי משיח צדקנו, אלוהי יעקב, שהוא יהיה את המלמד שלנו, המורה שלנו. וכתוב כאן, ויורנו מדרכיו ונלכה. כאן אנחנו מדברים על הלכה, הדרך הנכונה כדי להתנהג בעולם הזה, הלכה. כתוב כאן, ויורנו מדרכיו ונלכה באורחותיו. למה? הנה משהו שמאוד חשוב, עד כדי כך כל זמן שמישהו הוציא את התורה מהארון בבית כנסת, אנחנו קוראים את הפסוק הזה
פסוק ידוע, איפה שכתוב, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים. וכאן, ציון, המילה הזאת תמיד, ציון שהיא קשורה למלכות השם. אבל המילה הזאת במקבילה לעיר ירושלים. מה ההבדל בין ירושלים לציון? קודם כל, אנחנו יודעים, אותו מקום. אבל יש הבדל, יש שינוי. ציון, אותו מקום, כמו עיר הקודש ירושלים. אבל השינוי היא, ציון, אנחנו מדברים על ירושלים, אחרי הגאולה הסופית. לא הגאולה הראשונה, וצריך להבין את המושג הזה, גאולה הראשונה, בשתי דרכים. קודם כל, רוב העם שלנו שומעים הגאולה הראשונה, יציאת ממצרים, פסח. אבל בשבילנו, אלה עם אמונה במשיח תקנו לפי שמו ישוע, אנחנו יודעים. גם אפשר להבין, פסח, הגאולה הראשונה, אבל הפסח שאני מתכוון, שהפסח שישוע שהוא מסר את נפשו, דווקא בי"ד ניסן, בעיר הקודש ירושלים, אבל כל זה התרחש לפני פחות או יותר 2,000 שנה. שהוא נתן את חייו כדי להיות, כמו שאני אמרתי לכם לפני כמה דקות, קורבן הפסח שלנו. לכן הגאולה הראשונה, פעם ראשונה, שמשיח תקנו שהוא ירד מהשמיים כדי לעשות את העבודה הראשונה. יציאת מצרים רק נותן לנו את הזווית כדי להבין את זה באופן הנכון. מישהו שמבין טוב הפסח יציאת ממצרים, הוא יכול להבין עבודתו של משיח ולמה שהוא עשה כל הדברים שהוא עשה בזמן שהוא חי בעולם הזה בגוף גשמי, והוא שירת את השם לשלוש שנים לפני 2,000 שנה. אבל עכשיו בואו נחזור למקום שלנו, פסוק ג'. ג', אין ספק שאנחנו מדברים על שלטונו של משיח מעיר הקודש ירושלים, וכתוב כאן בפסוק ג', ושפט בין עמים רבים. לא רק 12 שבטים, אבל כתוב בין עמים רבים, כל האנושות שהיא עדיין בחיים בזמן הזה. וגם כתוב והוכיח לגויים עצומים עד רחוק. כאן עד רחוק אנחנו מדברים על כל מקום. אין מקום ששלטונו של משיח לא הגיע. הוא מלך המשיח על כל הבריאה, כל העולם הזה, כל היקום, אפשר להגיד. אבל תשימו לב, משפט צדק מפני שמשיח שהוא ושפט בין עמים רבים והכיח לגויים עצומים עד מרחוק, מרחוק. ובגלל השלטון שלו, לומדים משהו. בגלל משפט צדק, דבר השם, הכל יהיה נכון, תקין, ויהיה שלום. ולא תהיה מלחמה עד אחרי המלכות הזאת. בין שלב ראשון לשלב שני, בין מלכות השם לאלף שנה, לירושלים החדשה, שתהיה מלחמה קטנה. והנושא שלנו לא בקשר לעניין הזה, אבל במשך הזמן שלו, שהוא בשלטון לאלף שנה, כתוב כאן,
וחיטטו חרבותיהם לעתים. במקום להשתמש בנשק להרוג, אין סיבה שאנחנו רוצים את הנשק הזה, ואנחנו נהפוך את זה למה? כמו שכתוב כאן, לעתים. משהו שאפשר לעבוד את האדמה כדי להפיק פירות, מעשים טובים, שיש משהו טוב מהשדה. לכן כל זה כדי ללמד אותנו. בזמן הזה, בזמן של שלטונו של משיח, יהיה שלום. וגם כתוב אותו דבר בלשון אחרת, כתוב כאן, וחנינותיהם לממזמרות. זאת אומרת, כלי כדי שהעץ, שהוא יהיה יותר יעיל, יותר פירות. לכן מעשים טובים, פירות טובים. כל זה כדי שאנחנו נבין מה יהיה בזמן הזה. במלכות אלף שנה, לא מלחמה, לא סגסוג, רק אנשים עובדים ויש רווח מכל העבודה שלהם. וכאן משתמשים במשהו קשור לאדמה. אבל בעצם רוב הפרשנים של עם ישראל רואים את זה בכיוון של מעשים טובים. וגם כתוב בסוף הפסוק, לא יסעו גוי אל גוי חרב, ולא ימדון עוד מלחמה. במקום מלחמה, סגסוג וכל הבעיות הללו בעולם הזה, הכל יהיה טוב, שלום, משפט צדק. וכתוב כאן, וישבו איש תחת גפנו ותחת תנתו, ואין מחריד כי פי השם צבאות דיבר. ומה שאני רוצה להגיד כאן, יש דגש על מה שהשם דיבר, דבר השם. ומה שמיכה שרוצה ללמד אותנו, עיקרון מאוד מאוד פשוט להבין. אם באמת אנחנו רוצים שלום בעולם הזה, אנחנו רוצים הצלחה בעולם הזה, אנחנו רוצים ברכות מהשמיים וכל הדברים טובים, כל זה נובע, כל זה יצא ממה? לא המחשבות שלנו, לא החוכמה שלנו, לא בגלל מה שאנחנו קוראים סתם בספרים של אנשים, אבל כל זה נובע מדבר השם. וכאשר שאני אומר דבר השם, כוונתי כתבי הקודש, התנ"ך, וגם הלימודים מהשלוחים. כל זה דבר השם. ושוב, תשימו לב בדיוק ללשון כאן. כתוב, בזמן הזה, אנשים לא ימדו עוד מלחמה. במקום מלחמות ומוות והפסיד כל זה, כתוב, וישבו איש תחת כנפו, תחת תנתו, ואין מחריד כי, הנה הסיבה, כי פי השם צבאות דיבר. השם שהוא ידבר, בדיוק כמו שאנחנו ראינו, מתי? בבריאת העולם, בספר בראשית ופרק הראשון. בהתחלה לא היה תקין כל העולם. בריאת העולם, טוב ובוהו. אבל השם, ולפי חז"ל, הוא דיבר יוד פעמים. על ידי הדיבור שלו, דבר השם, הכל בא במצב שונה, אבל מצב טוב, לפי תוכניתו של השם. אותו דבר בזמן הזה. רק על ידי דבר השם אפשר להגיע למצב
מצב טוב מאוד. עכשיו פסוק אחרון שלנו הערב, פסוק ה. כתוב כאן, כי כה העמים ילכו איש בשם אלוהיו. עכשיו מיכה, שהוא דיבר על הזמן עכשיו, בימיו וגם בימינו, עד שמשיח שהוא יחזור כדי להביא בפועל את המחות שלו, מחות אלף שנה. זאת אומרת, עכשיו כל איש ואישה, כל אחד ואחת מאיתנו, אנחנו חייבים לחשוב, להגיע למסקנה, איך שאנחנו נתנהג בעולם הזה. לפי המחשבות שלנו, לפי הדת שמישהו שהוא בוחר בה, או מישהו שהוא יבחור בטוב, באלוהי יעקב, באלוהי ישראל. לכן כתוב כאן, כי כל העמים ילכו איש בשם, שם זה האופי, בשם אלוהיו. אבל, כתוב אבל בלשון כאן, כתוב ואנחנו, כוונתה של המילה, אבל אנחנו נלך בשם השם. זאת אומרת באופי שלו, לפי ההוראות שלו, לפי המצוות שלו. אם אנחנו רוצים את האופי הנכון, שאנחנו עושים דברים טובים, כמו שאנחנו דיברנו, להפיק פירות וכו' וכו', זה רק על ידי דבר השם. וכדי לשמוע וגם להבין את דברו, אנחנו צריכים אמונה בו. ללא אמונה במשיח תקנו, אי אפשר להבין דבר השם. לכן כתוב כאן, כי כל העמים ילכו איש בשם אלוהיו, אבל אנחנו, ואנחנו נלך בשם השם אלוהינו לעולם ועד. מה כוונתו של הביטוי הזה לעולם ועד? מהרגע עכשיו עד אנחנו ניכנס למחות השם, ואנחנו נהיה את המשיח בנו של אלוהים, ואנחנו נהיה איתו לעולם ועד. וכמובן, מישהו שבמחות שלו, שהוא יתנהג לפי רצונו, מתחת לסמכות שלו. ורק דבר נוסף, ואנחנו נסיים, רק מישהו שמתחת לסמכות של השם, על ידי דבר שלו, כתבי הקודש, רק מישהו שהולך ומתנהג ככה, יש לו שמחה וססון בחייו. לכן מאוד חשוב שאנחנו נבחור במשהו טוב לפי האמת. נגמר הזמן שלי, עד ההרצאה הבאה. תודה רבה לכם. שלום. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה.